בידוק לטיסה, ניהול עלייה על המטוס, מתן שירות לנושא אל על. אלו הם דיילי הקרקע של אל על באגף תחנת ישראל. היי, אני יוסי, סטודנט לכלכלה שנה שנייה. לא מזמן עברתי לגור עם חברה שלי בתל אביב. בתכלס, חיפשתי עבודה שאפשר גם ליהנות בה וגם לשלב בלימודים. התחלתי לעבוד באל על לפני 10 שנים כדיילת קרקע ואחר כך כראש צוות דיילים, והיום אני אחראי דלפקים. העבודה במשמרות מאפשרת לי איזון בין העבודה לבין המשפחה שלי. דיילי קרקע נדרשים לעבור קורס בסיסי שנמשך 8 שבועות. לאחר מכן תקופת חניכה בת חודש עם חונך צמוד. אנחנו עובדים מסביב לשעון, זה תפקיד שדורש אחריות רבה. כל משמרת אני צריכה להגיע ממש טיפ-טופ. יש בעבודה הזאת הרבה יתרונות. שכר טוב, תוכנית תגמולים, חבר'ה צעירים, ארוחות, תחבורה, והכי חשוב, כרטיסי טיסה. דרך אגב, אני מתכנן לטוס ללוס אנג'לס בקרוב. דיילי הקרקע של אל על, באגף תחנת ישראל, נהנים מסביבת עבודה רצינית, צעירה ומתגמלת. הצטרף אלינו לצוות. לפרטים נוספים, כנסו לדף הדרושים באתר אל על. אל על, הכי בבית בעולם.